Widziałem. Azal, widziałem. Kiedy my chcieliśmy? Echa, bo echa, to nie na mamy? Ken. Jofi. No bo, jak ją kiew. באמת נהננו. צלם את המקצה, צלם את האורחים שלנו. צלם את האורחים. צלם את צורה. מה עוד יש לכם שם במלון? ארוחת ערב גם? לא, היום לא. היום כבר לא? אתמול היה לנו. שני. צלם את צורה. בצהריים? זה כמו צהריים, באחד עשרה. טוב? זהו.